נשמע? את מרגישה מצוין. אני עדיין חושבת על הטיפים של שלי זה, שאתה יודע, אני קצת רווקה, ומיכל, ואני קצת רווקה, ולא נעים אז מי שרוצה לבוא לסדר של מיכל. אז כן, הכנתי את עצמי. אז עשית שיעורי בית. רונן, מה קורה? מצוין. שווה עבודה לקראת החג? אני חושב שרוב עם ישראל החליט שהוא נוסע. אז לא באים אליך לתספורות? כן, שזה אמרו שבמהלך כל 8 הימים האלה יעברו בשדה תעופה 1,600,000 נוסעים. אבל אתה פה, ואנחנו לקחנו את הלקוחות ממתינות לך במספרה, אז אנחנו רוצים לקרב לך טיפים, איך באמת מישהי שרוצה לבוא ככה, כמו שצריך, בלי לעבור בלי לקחת לך את הפרנסה, לעשות את זה לבד. בכיף. מה עשית לנו? מה ונתנו הדוגמנית? אני עם נועה, עכשיו הטרנד הוא, כעיקרון בעולם, הוא על קטע של צמות. כל מיני וריאציות של קליעות למיניהם. אז אפשר לעשות דברים מאוד יחסית בפשטות, בקלות, וזה יכול גם לראות אפילו קצת סופיסטיקטד, קצת מורכב, למרות שזה מאוד פשוט. אז אתה התחלת, בוא תנסה להשלים, בוא נראה מה אתה עושה. עכשיו, מה שעם נועה, אני פשוט... אבל זה יכול לעשות לבד. לבד, שום בעיה. אם יקרבו את המצלמה... כן. אז פשוט מה שעשינו עם נועה... כן. פשוט מאוד. לוקחים קבוצות שיער. כן. אוקיי? ויוצרים מצב של צמה. אוקיי. כאשר הצמה מתחילה כל פעם במיקום אחר בשביל. זאת אומרת, פעם אחת היא מתחילה פה, בפעם השנייה היא מתחילה יותר לאמצע, הצמה הבאה מתחילה יותר לצד, ואז משחקים אני רואה המון תמונות מהעולם, זה ממש נהיה טרנד. כאילו זה היה פעם, שהיינו נוסעים בתאילנד, נכון? היינו עושים צמות, איזה מגניב, ופתאום עכשיו זה הפך להיות... נכון. עכשיו, אפשר לשים חומר טיפה שהוא מחזק, ואז לא צריך להישאר עם גומייה, וזה מחזיק, וזה נראה כמו... גם הדודות הפולניות יכולות לעשות צמות? עכשיו, אפשר לקחת... הדודות הפולניות יכולות לעשות צמות או שלא מומלץ? תלוי באורך של השיער. אין שום בעיה, אפשר משחק קטן של צמה קטנה בצד. עכשיו, כל היופי פה שזה לא מלוקק, וזה לא כזה מלוטש, שהשיער קופץ וכאלה, זה... האופנה התחילה להיות מאוד צלחנית לאט עם השנים. זה לא צריך לראות כזה מראה ומלוקק ומלוטש, זה נראה יותר מגניב. כן. עכשיו, אפשר מזה, סתם דוגמה, כל הצמות האלה, אפשר לשדרג את זה פשוט מאוד. מהם, פשוט לעשות קליעה של הצמה. לצמה אחת. לצמה אחת, ליצור איזה קליעה כזאת, וזה ממש לא בעיה. ואז יוצרים מצב שזה נותן כמו דוגמה. אחלה. נועה, את מסודרת החג? זהו, את נשארת ככה. תשמע, אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה לבד, כי אני ושיער זה ממש לא... אבל צריך עזרה מעוד מישהו שעושים את זה, נכון? הכי הרבה הילדה שתחזיק קצת, תעזור, וזה לא בעיה. רוב הבנות הישראליות, אין להם שיער יפה. רונן, תודה רבה. אנחנו לא נעכב אותך יותר מדי, כי יש לך תור ארוך בכניסה למספרה. תודה. אתם מוזמנים לבוא החוצה, יש לנו יינות מכמה יקבים, יהיה כיף. נתחיל את החג בראש טוב, ואחרי זה נשתה את מה שהציטר שפירר נותן לנו. פרסומות ממש קצרצרות, אני רץ למטה החוצה, תכף ניפגש.